So I worship the sun. But I don't pray to the sun. You know who I pray to? About Israel. Sounds like really free country. I don't know. I think it's from their religion and their culture. That nice girls everywhere. I don't know. What else? What else would you say about Israel? Welcome to Israel. Interesting, huh? Well, ladies and gentlemen, let me introduce you some Israeli locals. שלום, קוראים לי רחלי, אני בת 24, אני גרה בירושלים, אני סטודנטית לפסיכולוגיה וצרפתית באוניברסיטה העברית. The king gives you. So you start loving him. You're a fear, but you also love. היי, אני הילה, בת 30, גרה בירושלים. אני עובדת במכס בקשרי חוץ ולומדת ספרדית. Vive le roi Messi! יחי המלך המשיח! Long live our king, our master, King Mashiach, the Rebbe from Lubavitch, Shlita. This is him. שלום, אני איתמר מירושלים, בן 31, אני אדריכל מקצועי. That's why my head is always like that and I'm not going straight. Notice that my head always going like that. לא. Yes, yes. אז כן, כתוב בתנ"ך שאנחנו העם הנבחר. ברור שזה יכול להגיע לרמה של לאומנות, ברור. ורואים את זה גם בישראל, אבל אצל קיצוניים ואצל מיעוטים, לפחות איך שאני רואה את זה. אז ככה, ירושלים היא עיר שמורכבת משכונות שכל שכונה יש לה אופי בפני עצמו. אני מאוד אוהבת שתמיד העבר נמצא בעיר, תמיד מרגישים את כל השנים שקיימת. אז כאילו ירושלים זהו, זו עיר גדולה, וכאילו, אבל היא שקטה איפשהו, יש כאן עדיין הרבה מה לעשות, יש לך את ה... שלמעשה זה המקום של בית המקדש, פה כל השפע יורד לעולם. כל השפע שיורד מלמעלה, מתחיל מפה ממשיך לכל עולם, פה זה הצינור. אבל מצד שני, יש פה הרבה קבוצות של אנשים מאוד שונות, וצריך לדעת לחיות. כאילו ירושלים זה עיר מעורבת, יש כאן יהודים וערבים ביחד, נכון? הטמפרמנט של העיר הוא מאוד בוער, יש פה אש באוויר. יש פה... מרגישים את זה, ברחוב, באנשים. נגיד, אני חיה באזור יהודי ערב, כאילו יהודים חיים באזורים יהודים, ערבים חיים באזורים ערבים, וזה די, כאילו לא מרגישים הרבה שיתוף פעולה, או לפחות אני, איפה שאני רואה את זה. כל אחד די באזור שלו, יש את החיים שלו, את התרבות שלו, את התרבות מאוד שונות. ודווקא יש לי קשרים מאוד מאוד טובים עם חבר'ה ערבים, אנחנו לומדים אחד את השני עברית וערבית. בתגובות, גם שעמים רגועים, יש הרבה הרגשה שלי, יש פה. כולם מרגישים את זה. אני חושב בפרט שאני מרגיש את זה חזק. וגם יש גם איזו מידה מסוימת של פחד, כאילו לפחות לי כבחורה יהודיה ישראלית, כאילו אני לא אלך באזור ערבי, אני מפחדת, כאילו חוץ מאזורים גבוה שם משהו, זה כבר מאוד מאוד ידידותי, אני לא אעשה את זה, זה מפחיד וכי בסופו של דבר הם אויבים, זה מפחיד אותי, אני לא רוצה להיפגע. ויש לי חברה מאוד טובה שגרה במזרח ירושלים, ואני הולכת אליה הרבה פעמים, אישה מאוד טבעית. מאז שעזבת
החושך גובר כאן, האור שלך מאיר עדיין זוהר, זה סיבוב הופעות מקומי, אתה יודע, אותו שיר כיף הולך וחוזר. כשאתה אומר יהודי, זה לא באמת אומר, כאילו, זה מושג מאוד מאוד גדול. אפשר לחלק את הזיקה לדעת בגדול חלקה דקה לשלוש. לי הכי קשה עם החרדים, בגלל שאני מרגישה שאני העם שלי, אבל הם הכי שונים שיכולים להיות. ויש את החרדים, שהם איזשהו פלג מאוד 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 דתי, אפשר להגיד קיצוני לפעמים. של שבע מצוות בני נוח בערבית, שהשבע מצוות בני נוח זה כל מיני עניינים חשובים. The first sentence is written in these boxes, okay? It says, you are the God, I am nothing, you are the God. Okay. You are the king, you are my king. The glory, you are our king. Okay, so it's a kind of submission. It's a kind of submission versus God. Yeah, and it's better for us. It's better for us. Yeah, because even though we don't have the light, when you get down here, הרבה מהם, וזה כן בעיה, לא מכירים במדינת ישראל כמדינה יהודית, שזה קצת, כאילו, הם בפנים והם לא ציונים. It's known that sometimes it's very good to take pills and things go over. ילבשו, הם לובשים בדרך כלל חליפות שחורות וכובעים ומעילים גם אם זה אמצע הקיץ, והם כולם נראים, כאילו הבנים לפחות, הם כולם נראים אותו דבר, והבנות מאוד צנועות, כאילו עם כיסויי ראש וכיסויי פה וכיסויי פה. כי הם רוצים, זה בקטע מאוד מאוד שמרני, הם רוצים כאילו לשמר את מה שהדת הייתה פעם, למרות שבמאה ה-18 באירופה... אבל דע לך, אתה מקיים את המצוות לא בגלל שהשכל שלך אומר שזה טוב, בגלל שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו בסיני שככה צריך לעשות וזה המצוות, ואל תפיל את השכל. It's written here that God is one, and there's nothing except. There's only thing, one thing, only God. If we take and compare we and God, we are nothing. The meaning of Mitzrayim is also to get out of the things that make us swear. הם לא עובדים גם הרבה מהם, כי הם לומדים תורה כל היום, לפעמים אנשים שלהם עובדות והם חיים, יש להם המון ילדים, יש להם איזה 10-12 ילדים לכל אחד, ואין להם עבודה, הם חיים בעוני די מטורף. ועכשיו, מה שעולה עכשיו לכותרות בקשר אליהם זה העניין של הצבא. כי אמרתי, יש שירות חובה בצבא לכולם, אבל חרדים כרגע יש להם פטור משירות צבאי. It's a miracle, right? It's something above nature. אני לגמרי בעד שהם ילכו לצבא, אני בעד שהם ישתתפו בחברה. אם הם ימשיכו סוג של להתעלק עלינו, איך אנחנו יכולים לבנות את המדינה? And this is not just for Jewish people. Everybody in the world can ask the blessing. וגם ברומא The Rebbe ראיתי את bringing שירת פלאי Judaism and תבל goodness to all the world. בקוטב הצפוני וגם דרומה People have trouble with money, money coming, everything. וכמו גלויות של נוף יפות תמונות בזיכרוני עפות כמו בעד עדשה של מצלמה בתרמילי אותן אסע לכל מקום בכל מסע קטעי פסיפס מתוך תמונה שלמה צה"ל, צבא. שלום לכם זהו, אז כאילו בישראל הרי יש גיוס חובה גם לבנים וגם לבנים כי לא כולם, לא יודע, אני חושב שלא מתגייסים, אנחנו עושים שירות לאומי, אבל הרוב, כאילו מה שרוב האנשים עושים זה כן, זה הולכים לצבא, והרוב הגדול של חברים שלי התגייסו, אולי אפילו כולם. תקופת הצבא בשבילי הייתה מאוד קשה, כי היא פשוט לא הולכת בד בבד עם הערכים שלי, ואני גם לא כל כך קרובה לאידיאלים שמנסים להעביר שם. כשהייתי איזה לוחמת או משהו, והרגתי ערבים לפני ארוחת בוקר וכל מיני דברים כאלה, זה לא ממש מה שזה היה. שירתי במרכז הארץ, רוב היום ישבתי מול מחשב ועשיתי דברים, אבל הייתה לי עבודה מאוד מעניינת, הייתי מאוד מרוצה, אני חושבת שגם אנשים פה הרבה פעמים יותר בוגרים במדינות אחרות, כי אנשים כאן בני 18 מקבלים החלטות שכאילו שיכולות, כאילו המשמעות שלהם יכולה להיות חיים ומוות. האמת היא שאני קצת מצטערת על השנתיים האלה שעברו, אבל אני מנסה להשלים את הזמן הזה בצורה הכי טובה שיש. Interesting.
So, let us discover wild Israel, a place where things float like nowhere else on earth. היום נעשה משהו בלתי נשכח, שישיר זיכרון של שמחה מבורך. היום יש לך יד ללטף את ראשך, היום אגרום לך סוף סוף לחייך. היום אגרש את העצב מעינייך, אעשה את היום למאושר בחייך. היום תשמעי מה שעוד לא שמעת, אחדש לך חידוש ואדליק לך מבט. היום אבא שלך משהו טעים, אעשה את הכל שיהיה לך נעים. נכון, לא תמיד אני מראה אהבה, אבל היום אני מבקש את הקרבה. מסר שלי לעולם. The message for the world. אם אתם רוצים לעשות משהו, תעשו אותו. תחיו את החיים שאתם רוצים לחיות, לא את החיים שאתם אמורים לחיות. אני לא יכולה להגיד לכם מה לעשות, אבל יש הרבה יותר בחיים. לא תעשו מלחמות וכאלה. נהנה פה. בואו נעשה את המיטב מהעולם הזה ולא את החרא מהעולם הזה. Don't worry. We don't worry. God take care of all of us. Oh baby with me, oh, so baby with me, oh, oh baby with me, oh, so baby with me, oh, so baby with me, oh. Wonderful, wonderful. Now, to just see the Jewish side of Israel is like only seeing half of a painting or half of a book or one face of a wall. But on the other side of the wall, welcome to Palestine.